אז מה קורה חברים? כאן יאיר. בעצם עכשיו אני משחק לכם את המשחק הזה. זה משחק בעצם, אתם הולכים לראות, זה משחק טוב. תירשמו לערוץ, תיתנו לייק ותכתבו בתגובות איזה עוד דברים אתם רוצים. בעצם זה נהיה יותר ויותר קשה, כתוב לנו כאן למעלה את האחוזים. ועוד מעט ננסה להגיע לשלב 2, שלב 3 ונראה לי שהבנתם. אני בעצם שיחקתי בזה כבר כמה פעמים, אז נראה לי שאני די אצליח. רק שתדעו עוד מעט למי שמשחק פורטנייט, עוד כמה ימים סיזן 5, אז אנחנו הולכים להביא לכם, אנחנו הולכים להגריל למישהו את הבטל פאס של עונה 5, ושמעתי שהוא יהיה גם די טוב, כמו שאמרנו בסרטון של פורטנייט. אז מי שרוצה להיכנס להגרלה, אני אומר שוב, לא הצלחתי, מי שרוצה להיכנס להגרלה, שייתן לייק לסרטון, ישתף לפחות סרטון אחד וירשם לערוץ. אנחנו נודיע בעונה החדשה, ביום של העונה החדשה, אנחנו הולכים להודיע לכם מי זכה. ויאללה, בואו נמשיך. אוקיי, עכשיו אנחנו בחלק בעצם של מטוסים. שיחקתי בזה כמה פעמים, אז אני מבין קצת, אבל זה עדיין קשה. מי שרוצה המשחק הזה בחינם, הוא יכול להוריד אותו, זה משחק מאוד כיף. יש כמה כאלה. יש גם כמה כאלה. לא רק אחד. כן, נכון. נראה לכם אחר כך את השם ואת התמונה. ככה תדעו. יש גם עוד משחקים, אני ממליץ על כולם. אם אתם רוצים גם סרטוני ברול סטארס, סטאמל גייז, ראינו גם לפני שנייה סטאמל גייז, תגידו לנו מה אתם רוצים. ואנחנו נעלה את זה. אם אתם תרצו גם 1v1, לא, הכל. נקליט ונשחק. תראו, זה המשחק. ויאללה, בואו ננסה שוב פעם. עכשיו אני אעבור. אם אתם רוצים גם לראות אותי ואת נועה משחקים דו, אני רק אומר לכם שהוא משחק רק סולו. אם אתם רוצים אותנו לראות באמת משחקים ברצינות, משחקים שתינו דו, אז תתנו לייק, תירשמו לערוץ ותכתבו אם אתם רוצים בתגובות. אם יהיה כמה תגובות שרוצים, אנחנו נעשה את זה. רק אומר, אנחנו יודעים לבנות, יודעים אדיטים, עושים הכל מהר. שחקני אקסבוקס. שתינו ביחד. יש לנו גם עוד הרבה מהמשפחה שלנו שהם משחקים, ואחד מהם גם יותר טוב משתינו, ואנחנו לא נורים, אנחנו טובים. אז אם אתם רוצים לראות אותנו משחקים ביחד כולנו, תתנו לייק ותכתבו בתגובות. יש לי אצלנו במשפחה 5 שחקני אקסבוקס, ועוד כמה ימים הולך להיות 6. כל פעם אני ניסה כאן. אם אני עכשיו לא אצליח, אני מראה לכם את שלב 2. אני רוצה שאני אנסה. לא ניסיתי את זה הרבה זמן. זה משחק שבאמת מעביר את הזמן, אני ממליץ עליו מאוד. סליחה על הבעיות, אנחנו מתחילים לצלם, אז אין לנו איכות כל כך טובה, אבל אם אנחנו באמת נשקיע בזה ונראה אתכם באמת תומכים בנו ונותנים לייקים וזה, אנחנו נשתדל לעלות הרבה סרטונים ונשתפר, ויכול להיות שנגיע לרחוק. באמת, אבל לא לשכוח, אנחנו עושים הרבה, אנחנו מתאמצים, עשינו עוד הרבה שורטים, העלינו סרטון של סטאמל גייז, אם אתם רוצים, העלינו גם שורטים של פיפה למי שרוצה, אנחנו יכולים לעשות גם סרטונים על פיפה, גולים יפים, הגולים היפים שהעלינו, זה היה פחות טוב, כי אנחנו היינו קטנים יותר, לא כל כך הבנו בזה, עכשיו אנחנו משקיעים, יודעים, מבינים. אז תתנו לייק ואנחנו תשתפו. באמת, אנחנו ננסה להשקיע בהרבה יותר. אתם יודעים מה? אם אתם רוצים הגרלה על גם בפורטנייט או בסטאמל גייז על הצעה, משחקים שיש בהם הצעות, תכתבו לנו, נעשה הגרלה על איזשהו משחק.
אנחנו נביא לכם, אבל רק, יש לנו תנאי, אתם צריכים להגיע אנחנו צריכים להגיע לא בסוף החופש הגדול, בתחילת 2024, ל-500 סאבים, לא, ל-400 סאבים. לא, 200 סאבים או 150. 150, אנחנו רוצים לראות את התמיכה, או שלא תהיה הגרלה. תהיה הגרלה של סיזן 5, ואם אתם רוצים עוד הגרלות מטורפות על ויבקס, על ג'יימס, בברול סטארס, על דברים, כל מה שאתם רוצים, באמת אין לנו בעיה לעשות את זה בשבילכם. אנחנו רק רוצים לראות את התמיכה שלכם, ואנחנו נעשה הכל, אנחנו מבטיחים. וגם בסיזן שעוד כמה ימים תהיה עונה חדשה בפורטנייט, זה לא רק בפורטנייט, אני שוב פעם אומר, בעונה חדשה בפורטנייט נודיע לכם, נעשה סרטון של עונה חדשה, נודיע לכם מי זכה בהגרלה, ואם אתם גם רוצים שיהיה לכם סיכוי לזכות, תעשו לייק, תרשמו לערוץ, תפעילו את הפעמון. כולם, מרוב שאנחנו גם רוצים לעשות לכם תוכן טוב, אנחנו מצלמים את זה עכשיו ב-4:30 לפנות בוקר. נכון. חברים, אפילו ממש בסוף הסרטון, אם אתם לא מאמינים, נראה לכם את השעה. הנה, 97% ועבר את שלב 1. יאללה, בואו נעבור לשלב 2, ואחרי שננסה לעבור אותו, אם לא נעבור תוך 25 ניסיונות, אנחנו נעשה לכם חלק 2 של כל הדברים. תכתבו לנו בתגובות למה אתם רוצים חלק 2, ואם יש עוד משחקים. אני רק אומר לכם שאנחנו שחקנים ותיקים גם בברול סטארס, זה משחק שהרבה מכם כנראה אוהבים ומשחקים בו, אז אם אתם רוצים לראות אותנו גם משחקים בזה, יש לנו הרבה דמויות, אין לנו בעיה לחזור או להשקיע, ואפילו לתת לכם הגרלות על ג'יימס, אז רק תיתנו לייק ותפרגנו כמו שאתם יודעים. לי אין הרבה, אני החלפתי טלפון, כל המשתמש שלי נמחק, אבל ליאיר יש הרבה שחקנים. גם לאחים שלנו, אז אם אתם רוצים לראות אותנו משחקים ביחד, עושים לכם סרטונים. ממש, בבקשה תפרגנו, תיכנסו לערוץ, תנו לייק לכל מה שאתם אוהבים, אם אתם לא אוהבים, לא נורא. פשוט בבקשה אל תיתנו דיסלייק, ויאללה. בואו נמשיך. הוא עכשיו על 67%. זה אולי נראה קצת קל, אבל זה באמת קשה, אבל זה גם ממש כיף. ככל שאתם מתאמנים בזה יותר, אתם תצליחו. יאללה, 95%. אני לא יודע איך זה קרה. עבר את זה בניסיון הראשון. בשלב אחד אני הצלחתי את זה אחרי כמה פעמים. כן, דווקא מוזר. בטח הוא לא המחומם. אוקיי, עכשיו אני אנסה לעשות לכם סרטון בשלב 3. לעשות לכם... הנה, בואו נראה להם את השעה. אתם רואים? 4:15. סליחה שאמרתי בחצי, ניחשתי פשוט. אוקיי, יאללה. שלב 3, 20 ניסיונות. שלב 4. לא, זה שלב 3, לא? דילגתי לשלב 4. ב-DSC שלי זה 52%. יש חלק שהמסך נהיה הפוך, אז זה מאוד קשה. אם אתם רוצים גם שיטה, אם אתם מגיעים לשלב הזה, שזה נהיה הפוך, אז אתם יכולים אז פשוט להפוך את המסך, אבל אחרי זה שהמסך עוזר להיות רגיל, זה קשה לכם להפוך בזמן ואתם יכולים להיפסל. אז אני מעדיף לעשות בזה רגיל. אני אנסה עוד כמה פעמים, ונסיים את הסרטון כנראה. נראה לכם חלק 2. אם אתם רוצים, תכתבו בתגובות. רק אומרים נעשה גם עוד משחקים, ובשבילכם אנחנו מנסים להעלות עוד סרטונים, אנחנו חושבים על תוכן, בגלל זה אנחנו עושים לילה לבן. העלינו את הסרטון של הסטאמבל גייס, העלינו סרטון של בריכה היום, של פורטנייט, העלינו כמה שורטים. הנה, זה החלק שזה נהיה הפוך. אם אתם מופעים את המסך, אז יהיה לכם יותר פשוט. זה די קשה, ממש.
כמעט 51%, ממש יפה. טוב, אם אתם רוצים עוד סרטונים, תיתנו לייק, תפרגנו. אני אנסה לעשות את שלב 4 עוד 3 פעמים אחרונות, ונסיים את הסרטון לעכשיו. בבקשה תתמכו בנו. אוקיי, פעם ראשונה. let's go. אם אתם רוצים שנעשה תחרות נגד יוטיוברים, לא יוטיוברים גדולים, יוטיוברים שאנחנו מכירים כזה, שיש לנו את המספר שלהם זה, אז תגידו לנו. תכתבו לנו בתגובות מהיוטיובר אהוב עליכם, נראה מהיוטיובר שהכי הרבה אוהבים. יש בזה במשחק הזה הרבה פרסומות, אז אתם רואים כאילו איך אני מעביר את הפרסומות. ותגידו איזה שלב הכי אהבתם. השלב שאני... גם ניסיון אחרון. לא, אחרי זה יש עוד אחד אוי. סליחה על הצילום, זה קצת נפל לי. אני מחזיק את זה כבר 11.5 דקות. טוב, משחק אחרון. יאללה. קדימה, אני אנסה לשמור את השיא שלי לפחות. אני עכשיו קצת פחות אלבר, כי אני באמת רוצה להתרכז ולנסות לשבור. רגע, אחרי זה. הנה, זה אחד אחרון. סליחה על האיכות, כי זה פשוט קצת לא מראה טוב, המסך שלו קצת שבור. יש לו הרבה באגים לפעמים. טוב, לא יאללה. אם אתם רוצים חלק 2 שכנראה שאני אשבור את השיא שלי, תנו לייק, תפרגנו ויאללה, ביי.